כתוב את הדברים המרכזיים. ריקה דיברה על המתח שבין המדינתי לבין היהודי, בין הקולקטיב הישראלי לבין הקולקטיב היהודי. אני רוצה להתייחס בחלק שלי למתח מסוג אחר, המתח שאני רוצה לקרוא לו המתח שבין הפוליטי לבין המצרים. כי אם אנחנו מסתכלים על המצגת של ורפי, הוא מעלה כאן סוגיה פוליטית, סוגיה שאמורה להיות במחלוקת פוליטית, האם באמת אנחנו צריכים לעשות חשבון של העם היהודי בחוץ לארץ, זאת אומרת, סוגיית אלה שהוגדרו כמשתפי פעולה, במסגרתו של חוק השבות. ולכן לכאורה היינו מצפים שבעקבות הדברים של ורפי בכנסת, יתקיים איזשהו דיון פוליטי, איזשהו שיח מחלוקת, בנוגע לשאלה הזאת. אבל באופן מאוד מעניין, רבקה, מה כבר עשית? אבל באופן מפתיע אנחנו רואים שגם כאשר ישנה מחלוקת בנוגע לסעיף, מה שנשאר בי, לא שלו במחלוקת, מה שנשאר ניטרלי הוא זיהויים של מי שהוגדרו כמשתפי הפעולה עם הפגיעה בעם היהודי. ותסתכלו מה אומר חבר הכנסת מאיר וינר. אומר וינר את הדברים הבאים. ביטחון המדינה זה מושג פוליטי, ועלול לשמש מכשיר בידי הבורגנות ובידי הממשלה הנוכחית נגד חלקים, נגד קבוצות של העם היהודי. ולכן, אני מקצרת, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקשור את זה כדבר שכולנו מסכימים לו, מסכימים עליו עניין הנאצים ושיתוף הפעולה. אחרת, אומר וינר, אני מתנגד לניסוח הזה של פגיעה בעם היהודי. דברים דומים אומר גם חבר הכנסת ישראל בר יהודה. מה זאת אומרת פועל נגד העם היהודי? הרי אפשר להכניס לסעיף הזה כל אדם שאמר פעם מילה של ביקורת על ממשלת ישראל, שאינו שבע רצון מפעולותיה, וכאשר מדברים נגד הממשלה, הרי אומרים לנו שאנו לוחמים במדינה, אולי גם בעם היהודי כולו. מה הפתרון למחלוקת הפוליטית הזאת? בואו נחזור לניטרלי, בואו נחזור למה שלא שנוי במחלוקת, נוסיף שיתף פעולה עם הנאצים, כדי שיהיה ברור שיש זהות מוחלטת בין פעולה נגד העם היהודי לבין שיתוף פעולה עם הנאצים. זאת אומרת, הקישור הזה בין שיתוף הפעולה לבין הפעולה כנגד העם היהודי, בעצם איננו שומעים במחלוקת בין סיעות הבית השונות, וגם המבקרים את נוסחו של החוק מוכנים להסכים עם קיומו במידה שישנו זיהוי מוחלט בין משתפי הפעולה לבין מי שמוגדר כפועל נגד העם היהודי. זה גם מה שמסביר, וכאן אני אתייחס למצגת שרבקה הציגה קודם, זה גם מה שמסביר את השינוי בין נוסח הצעת החוק לבין הנוסח הסופי של החוק. והצעת החוק, כפי שראיתם, כתוב, פעל נגד העם היהודי או נגד מדינת ישראל. בניסוח הסופי הוא הורד המשפט נגד מדינת ישראל, וזה הורד עוד לפני שהחוק הגיע לדיון בוועדת חוק חוקה המשפט, הוא הורד על ידי הממשלה, וכאשר הם מסבירים את ההורדה, הם אומרים, השמטת המשפט נגד מדינת ישראל נעשתה משום שמדובר בתוספת מיותרת, שהרי כל מי שפועל נגד העם היהודי פועל כנגד מדינת ישראל. זו תמונת המצב של שנות ה-50. אלא שהסעיף הזה, כולנו יודעים שהוא חי וקיים בחוק השבות, אבל הוא לא חי וקיים רק בחוק השבות. אנחנו רוצות להציג שתי הצעות חוק ששתיהן הוגשו בשנים האחרונות, זה אגב מתקשר להצעת חוק יסוד ההגירה, שאלה כנראה החוקים שאמורים להתווסף בעקבות הצעת חוק יסוד ההגירה. וגם תשימו לב, בשתי ההצעות האלה, המונח של פעולה כנגד העם היהודי, גם היא מופיעה ללא כל שינוי במין העתק ברור מחוק השבות. זאת אומרת, וגם כמובן בדברי ההסבר אין שום פירוט בנוגע לסוגיה מי זה שפועל כנגד העם היהודי. זאת אומרת, מדובר במושג שנותר שקוף. עכשיו, העניין הוא שבהינתן שהפרשנות
שהייתה מקובלת על כלל חברי הכנסת בשנות ה-50 לא ישימה להצעת חוק שהוצעה לפני כשבע שנים, אנחנו עומדים בפני סעיף פוטנציאלי נפיץ במיוחד. על חומר הנפץ שתמון בו יתראו כבר חלק מחברי הכנסת שהראינו את הדברים שלהם כבר בדיונים בשנות ה-50, ואומרם כי הסעיף הזה עלול לשמש ככלי פוליטי בידיו של השלטון ובאחת הדרכים להשתקת ביקורת כלפיו. אבל הסעיף הזה שיצר עוד בשנות ה-50 שוויון בין מדינת ישראל לבין העם היהודי, והביקורת על הסעיף הזה הפכו להיות מושתקים. החשש הזה של אותם חברי כנסת הושתק אז בשל ההסכמה הרחבה ביחס למשתפי הפעולה וזיהויים הברור כמי שמתאימים למושג פועל נגד העם היהודי. אני רק רוצה, כיוון שבאמת נגמר הזמן, אני רק רוצה עוד להראות את הטפסים שעד היום מי שרוצה לעלות מכוח חוק השבות צריך למלא. אני מצהיר בזה שלא עברתי עבירה פלילית, לא פעלתי נגד העם היהודי וביטחון המדינה. וכיוון שבאמת אני כנראה חורגת חריגה משמעותית, אני אסיים.